ושלח לי גואל אליה, קיים נה חמוד ישעיה, קיים נה חמוד ישעיה, שמחני מחוללי אלי, מחוללי אלי, מחוללי
מלכותך בכל משל מלכותך בכל משל לסברי המצאת עלה חשקונן יראה עולה חשקונן יראה עולה שם הפריוננה בן אלי אלינה בן אלי אלינה בן אלי מעולה שנאי לטובתנה עשה לי אלינה עשה לי אלינה עשה לי נחשפה גם קלדה נפשי נחשפה גם קלדה נפשי להודות לך צור קדושי מגיני ומרים ראשי מגיני ומרים ראשי יהרב לחמה הלא לי אלימה הלא לי אלימה הלא לי חשדלני מבורשי ויה חשדלני מבורשי ויה ושלח לי גואל אליה קיים נך חמוד ישעיה קיים נך חמוד ישעיה שמחני מה חולה לי אלימה, חולה לי אלימה, חולה לי מלכותך בכל משל, מלכותך בכל משל לסברי המצאת עלה חשקונן יראה עולה חשקונן יראה עולה שם הפריוננה בן אלי אלינה בן אלי אלינה בן אלי מעולה לגרד אדוני מעולה לגרד אדוני שם הכל תחנוני שלום בבניין נראה כל צופה היא חיסוק כל רינה
אלישע, הגיע בזמן.
Thank you.
Спасибо. Спасибо. Amen.
איך זה הוצדק משם? לפני שהגיע חוקי, שעוד הוא, אסור לו
כלב. יוסי, מה המצב יש? תאמין לי. היית צלם את הצלם את הצלם, יציקי. הנה, בוא, מה, מה? תפסת בוא, נגמור הכל, בוא. בוא, בטח, מה? תודה רבה.
רחמים מזדהים. כן, מזדהים. אל תקריב. שובים הכל, גידו לנו.
סופי! אבא... שלום. ירד הלוחם! רב מועצה אזורית מטה יהודה, הרב יעקב מושב טוב
הרב יעקב פולק, הרב ראש המסילת ישראל, מכובדיי בני המשפחה, אורחים נכבדים, התאספנו כאן היום כדי להשתתף בטקס הכנסת ספר התורה לזכרם של יקירינו, זכרונם לברכה. אבא יוחנן זכרונם לברכה, אמא ידידה זכרונם לברכה, אח יוחנן ג'וני זכרונם לברכה, האחות פנינה זכרונם לברכה, שרק אתמול מלאה שמעה לפטירתה, כולם לבית משפחת דניאל, וכן לזכר אבא שמואל זכרונם לברכה, לבית משפחת נחמיה. מצאנו במכון להנציח את זכרם של יקירינו, זכרונם לברכה, באמצעות הכנסת ספר תורה, שכן ספר התורה הוא אחד מנכסי המורשת המקודשים לעם היהודי לדורותיו. ספר תורה זה נכתב במיוחד לזכרם, והוכנס לפי כסף עתיד יומי, שהובא מקודשי וניתן לבית הכנסת מושב בסידת ציון, בעזרתו הדיבה של הרב מנחם הכהן, רבה של תנועת המושבים. ספר התורה הזה, יחד עם הפיל המיוחד, משלימים ולו במעט את האחד שבנינו בזמנו כדי להנציח את זכרו של ג'וני, זכרונו לברכה. חשבנו שיהיה זה נכון להנציח את זכרם של יקירינו, ובאותה הזדמנות גם להחזיר את הטרף ליושנה, לחדש את השימוש בתיק המיוחד לתיק היומי, ובכך לשמר את הרוח והסגנון שהיו מקובלים בבתי הכנסת המפוארים שהיו בקודשין, אשר מנהלה הרב ישראל קליין, וכן לרב יעקב במושב תאוז, ותודה מיוחדת לאברהם במושב מסילת ציון שסייע לנו להביא לסיום מפעל חשוב זה. וגם לכם אורחים נכבדים, תודה על השתתפותכם. אני מתכבד להזמין את הרב יוסף הראל, רב מועצה אזורית מטה יהודה, לשאת דברים. חולם על נזק שאירע לספר תורה, סימן רע הוא לו.
ספר תורה קדוש לא נולד בקדושה. כידוע, תחילה היה רק אור מלוכלך ומגושם של בהמה. ניקוי יסודי, ניפוץ, שריפה וסיד, גירות ופגישה, מתיחה וייצוב. רק לאחר מכן כותבים הרב בקדושה וטהרה את פסוקי התורה, מתוך כוונה ומחשבה קדושה, לשם ספר תורה. רבי נחמן מדמה את עבודת האדם לעיבוד אור בהמה, שצריך לנקות את הגוף מתאוות כשם שמעבדים את האור, שסוף סוף אין אורנו או בשרנו שונה במהותו מאור ובשר של בהמה. את חומר הגוף הגשמי, מידות, תכונות ונטיות עלינו לקחת, לעצב ולעבד עד שיהפכו לספר תורה ממש, שהוא תכליתנו בעולם אומרים. ציבור נכבד, שמחנו שמחה גדולה עם התורה שהיא הקלה. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אומרים חז"ל, אל תקריך מורשה אלא מאורסה. שמחה זו צריכה להיות הדדית, שכן יש לשמח את הקלה, ולקלה יש בקשה אחת, והוא שהחתן יבוא אצלה לעיתים יותר תכופות ובקביעות כדי לשמח אותה, כי שמחת תורה פירושה שתהיה התורה שמחה. על הפסוק ברוך אתה בבואך אומר המדרש שיהיה ביתך סמוך לבית הכנסת, והכוונה לא רק לסמיכות גיאוגרפית אלא סמיכות נפשית. נאמר בסוף תרי"ג מצוות, ועתה כתבו לכם וכו'. דהיינו שצריך כל אחד מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו, אלא היות ואין אפשרות מעשית לכך, משתדל כל אחד מישראל לכתוב עוד אחד. לאן אתה הולך? שכן לפי המסורת יש 60 ריבוא. יש לי להודות לכל אלה שהשתתפו ובאו לקחת חלק בשמחת הכנסת לספר התורה. אנחנו עוד פעם נעבור לתפילת ערבית, ולאחר מכן נרד לבית העם, יש כיבוד. אני מבקש מכולם להשתתף. תודה. Yeah.
Thank you.
הילדים שלי. כן, באמת אני רואה את זה. כן. יפה ומולה, לדר ואולה, לדר וחלק.